אוקיי, חבר'ה, השיעור יהיה היום על שוון נע ונע. אני בתור תלמיד, כשהייתי קטן, והאמת שעד היום יש לי בעיה חמורה עם זה, בגלל שאני קורא, במיוחד שאני קורא תהילים, לזכור את כל הכללים של השוון נח ונע. אז החלטתי להביא לכם כל מיני כללים שעליכם לזכור ברגע שאתם נתקלים בשווה נח ונא, עברית שפה קשה האמת. שווה נח זה יותר כאילו שאין את האות, היא לא זזה, אין לה תנועה, ושווה נא יש לו תנועה מסוימת. האמת הייתי קורא לזה טיפה, בשבילי טיפה כמו צרת טיפה. אז בוא נאמר נלך על הכלל הראשון. שווה הבא בראש, הבא באות הראשונה במילה הוא שווה נא. לדוגמה, מלמד. אתם רואים שזה בעצם טיפה כמו צרה. מלמד, יש שווה מתחת למם, תמיד זה שמתחיל באות הראשונה, זה כמו מה. זאת אומרת, האות נמשכת, יש תנועה לאות. זה הכלל הראשון. הכלל השני, שווה שני מבין שני שוואים רצופים באמצע המילה הוא שווה נע, והראשון נח. לדוגמה, נפשך. אז בוא נאמר שיש לנו שני שוואים באמצע מילה. יש לנו את הפה ואת השין. הפה הראשון נף, והאות השנייה, השין, תהיה בעצם שווה נע שכה. זאת אומרת, זה יהיה טיפה כמו צרה, הייתי אומר, במידה מסוימת. כנראה לא כמו צרה, וכנראה מישהו יתקן אותי בסופו של דבר, אבל לפחות השין נמשכת, לא כמו הפה שבעצם פסקה, כאילו ממש כאילו אין תנועה באות פה. הכלל השלישי, שני שוואים הבאים בסוף מילה, שניהם נחים. לדוגמה, אמרת. זאת אומרת, כיוון שבאים שני השוואים בסוף מילה, שניהם בעצם שני שוואים נחים, ולא שהשני יהיה שווה נע, כיוון שזה בא בסוף מילה. ויש את זה הרבה בתפילות, כמו אמרת, או נרד, או כל מיני דברים כאלה, שזה באמת, וואו, קשה לזכור את זה. כלל הרביעי, שווה שאחרי תנועה גדולה שאיננה מותאמת, הוא שווה נא. לדוגמה, אמרה. מה זה תנועה גדולה? תנועה גדולה זה קמץ, צרה, חיריק, חיריק מלא. כל הדברים האלה הם תנועה גדולה. ולדוגמה, אמרה, אז לא אומרים אמרה, אומרים אמרה, אוקיי? בגלל שזה בא אחרי תנועה של תנועה גדולה. ומה זאת אומרת שאינה מותאמת? זה בעצם אומר לנו שאנחנו בעצם לא נתפסים על האות הראשונה, כמו תכף נראה את זה בהמשך. ואם בא אחרי תנועה גדולה מותאמת, כמו קדמה, זאת אומרת התנועה הגדולה שזה צרה מתחת לקוף, היא מותאמת כ, אוקיי? אז זה ממש מותאם, אז השווה מתחת הדלת הוא יהיה שווה נח. או למשל אלאה, זאת אומרת הקמץ מתחת ל-A זה מותאם וזו תנועה גדולה, אז לכן זה יהיה שווה נח. ממש ממש מסובך, נכון? כלל חמישי, שווה הבא תחת עוד דגושה שלא בסוף מילה הוא שווה נע. אוקיי? לדוגמה, הוא שווה נע עד איברים. למשל, יש לנו את ה-A דלת, ובדלת יש לנו את הדגש, יש לנו את הנקודה הפצפונית הזאת,
נקווה שמצליחים לראות. אז לא אומרים הדברים, אומרים הדברים. זאת אומרת שזה כמו צרק כזה, כיוון שהאות דגושה. כך שבאמת לא לשכוח את זה. זה ממש, אני לא ידעתי את זה עד שהסתכלתי. שש. שווה הבא תחת האות הראשונה. מבין שתי אותיות סמוכות אדומות זו לזו, הוא שווה נח. לדוגמה, יבחך או יבחך. זאת אומרת, בואו תסתכלו, אם יש לנו שתי אותיות דומות, כמו יש לנו את החף ואת חף סופית, במקרה בחרתי את המילה הזאת, ויש לנו את השווה, ושניהם בעצם דומות, ושתי אותיות דומות אחת לשנייה, יכול להיות פעמיים כף, פעמיים למד, אז אז החף היא בעצם זה לא זה בעצם כמו צר בעצם יברכך. זאת אומרת זה החף מתקשרת לחף סופית ויש תנועה באות של החף וזה לא שוונה. שבע, עוד מאוד מאוד חשוב שזה גם את זה לא ידעתי. מתי שיש לנו את הקמץ, תנועה קטנה קוראים לזה, קמץ ושבט ביחד, אז זה יהיה כמו חולם. זה לא יהיה, למשל, לא, זה לא אומרים צהריים, אלא אומרים צהריים, ושזה יהיה כמו חולם בעצם, או כל, אז כל תנועה קטנה כזאת, קמץ ושבט ביחד, זה או ולא אה. ואת זה ממש באמת לא ידעתי. ואוקיי, אז הוצאתי את כל הכעס שלי היום. אני מקווה מאוד שנהניתם מהשיעור. ונקווה שלמדתי מזה משהו היום. אני הייתי תמיד מאוד מאוד גרוע בכיתה. אז רק בגיל גילי המופלג התחלתי טיפה יותר להסתכל על הדקדוק העברי. ויש המון המון דברים בזה. תודה רבה. נשתמע.